ושהקשר ביניהם נשאר הדוק עד היום. במחזה מנקרחת, בשלישיית שולבי ציון, בהרכב המוסיקלי וירגו, בסרט הלהקה, בשירים שהם כתבו. השיר שנשמע עכשיו הוא אחד מהם. בשיר הזה קובי רכט כתב לא רק את המילים, אלא בשיתוף הדוק מאוד עם קובי, אושרת, גם את הלחן. זה היה אחד הלהיטים הגדולים של אילנה רובינה ב-1971. קובי רכט היה אמור לבוא לכאן ולשיר, אבל הוא מרגיש מאוד לא טוב, והוא ביקש להימנע מלבוא, מה שמשאיר אותנו עם קובי אושרת, שהיה אמור ללוות אותו על הפסנתר. ומה שאני רוצה לבקש ממנו עכשיו, וכולכם יודעים בדיוק, הוא יודע גם לשיר פה ושם, הוא עומד להוציא תקליט כמו שאנחנו שמענו, אז אין אפילו תירוץ שהוא לא ישיר. קובי אושרת, בוא בבקשה. גילה, תסלחי לו, נכון? אני דווקא לא רוצה לשיר את לחיקה, זה בחמתך. לא, תשיר מה שאתה רוצה, זה שלך. אני רוצה לשיר שיר שהייתה לי הזכות להלחין, שכתב אותו אהוד מנור, חברנו שלא נמצא איתנו יותר. אני יכול להציע פשרה שתשיר את שניהם? תשמעו את כל לבן ותעשו את זה ביחד, כי בן יודע את מה? את לחיטה. בבקשה, לא אכפת לי. איזה יופי. בן, בוא תצטרף אלינו שעוד. אהלן בן. אני רוצה להגיד לבן שהוא שר נפלא את ילדונק, אחד הביצועים היפים ששמעתי. אתה יודע באיזה סולם בן? עשינו בפאמינור, אבל... פאמינור? זה נורא קשה, זה הרבה שחורים. זה השנים של השמורים. I'm gonna make it through.